ואתה דבר לבני ישראל לאמור, אך את שבתותיי תשמור, כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם, לדעת כי אני השם מקדישכם. אנחנו יודעים, על פי שניים עדים יקום דבר. כל דבר צריך ששני עדים להוכיח על הדבר. גם על היהדות שלנו, אנחנו צריכים שני עדים. מה הם שני העדים? כל יהודי יש לו ברית מילה. זה וצאצאיו חתם באות ברית קודש. ברית המילה נקראת אות. וגם התפילין נקראים אות, לאות על ידך. הרי שכל אדם ואדם יש לו שני עדים על היהדות שלו. התפילין, לאות על ידך, זה אות. והעדות השנייה, אות ברית, שנמצא בגופו של האדם. לכן, כל השבוע אנחנו מניחים תפילין. בשבת לא מניחים תפילין. מה קרה? שבת זה יום כזה מרומם, עד רבה, נניח תפילין. לא צריך שלושה עדים, מספיק שני עדים. כי גם השבת היא עדות. גם השבת נקראת אות. שכך נאמר, כי אות היא ביני וביניכם. השבת זה עדות על עם ישראל. איך אומר, החפץ חיים אומר, סנדלר תולה נעל מחוץ לדלת, ששכולם הבינו שהוא סנדלר. נגר תולה כיסא מעל הדלת, הוא נגר. היהודים, השלט של היהדות שלהם זה השבת. שבת קודש זה הסמל של היהדות, אותי. לכן בשבת לא מניחים תפילין, אין צורך, ושלושה עדים. שני עדים הם, שבת קודש וצאצאיו חתם בעוד ברית קודש. זכינו לעדות גדולה של היהדות שלנו. לכן יהודי שמחלל שבת, אם הוא נוגע ביין, הוא מנסח אותו כמו גוי, שמרחם. למה? כי הוא מאבד את האות של היהדות שלו, מאבד את הזהות היהודית שלו. שבת קודש זה יסוד היהדות.